היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים. באופן ספונטני בא לי להכין שקשוקה, אז אני החלטתי לשתף אתכם. אז מה שאני עושה בראש ובראשונה זה חותך בצל אחד, חותך גס ומתגן אותו ב4 כפות שמן זית. דבר נוסף שאני עושה, אני חותך שני פלפלים ומוסיף אותם אל הבצל לאחר שהוא מזיז מעט. אני בוחש. נוסיף שתי כפיות של שום כתות. ושוב מערבב. שום קטוש מאוד רגיש, הוא נשרף בקלות, לכן חשוב להכניס אותו כשהאש נמוכה. עם שום או עם שיני שום קצת יותר קל לנו, למי שיש לו שיני שום זה עדיף, לפי דעתי גם יותר בריא, כי אין חומרים משמרים וכל מיני תוספות שהם שמים. קופסה של עגבניות מרוסקות, ושופך אותה פנימה. קופסה של רצק עגבניות, ושוב מערבב. מי שאוהב קצת מתיקות בשקשוקה שלו יכול להוסיף טיפה קטשופ, בוא נגיד שתי כפות. אני מטבל, אני מוסיף שני חופנים של סוכר, אני מוסיף כפית אחת של אבקת מרק, מוסיף חופן של בזיליקום, מי שיש לו טרי מה טוב, גם חופן של אורגנו הולך מצוין, אם לא זה בערך כמות של כפית מהתבלין, וכמובן מלח גם בערך כפית, ופלפל שחור, מי שאוהב את החריפות אני שם בערך חצי כפית על פחות רבע. זהו, אני מרבב את הכל. אפשר לטעום ולהשביח טעמים. של איזה 10 דקות רבע שעה ככה על אש קטנה עד שאני רואה שיש הסמכה. אם זה נראה לכם סמיך מההתחלה, אז אפשר להוסיף קצת מים, משהו כמו 2-3 כפות של מים, אבל אם אתם אוהבים את הדרגת סמיכות אז לא צריך להוסיף. כשהעגבניות מתבשלות אני מכין לי בצד חופן של פטרוזיליה קצוץ, אפשר חופן נדיב. בשעה 20 דקות של התבשלות אני מתחיל להוסיף את הביצים אחת אחת. זה לא רציתי שיקרה לי, הביצה נשברה, אבל לא נורא, רק הראשונה. אני מוריד את החום של הלהבה ללהבה נמוכה. זאת נשברה, טוב. ככה אתם עושים משאר הביצים, אני לא ממשיך, כי אני מצלם ביד אחת, ואני רוצה להראות לכם מקרוב את התבשיל, ואז הביצים מתנפצות לי. רואים לזה להמשיך ולהתבשל, עד שאנחנו רואים שהביצים מבושלות היטב. משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, לאש נמוכה,
המעברים יכולים גם יותר. שכחתי את הפטרוזיליה, אז לאחר שסיימתי להניח בזירות את הביצים, אז אני פשוט מפזר פטרוזיליה מלמעלה. וככה נותן את זה להתבשל בנחת. כמו שאמרתי, זה רבע שעה לפחות על אש קטנה. מה אכפת לנו? הביצים יתבשלו להם לאט לאט, יספגו את הטעמים. לאן אנחנו ממהרים? תראו כמה שזה יפה, שילוב של הירוק והצהוב והאדום, פשוט נפלא. זהו, למעשה המתכון מוכן, וכל שנותר לי לאחל לכם זה בתיאבון, ותהנו מהשקשוקה שלכם. להתראות.